שלום לצופים בסרט הזה. תודה שאתם צופים בסרט הזה ממש, אבל לי קוראים צגזב. נכון, יש ילדים שמתנהגים יפה, יש גם לא טובים. יש לכם ילדים שהם אחלה ילדים. אולי עושים לכם בעיות בבית ספר, מתקשרים עליכם המורים, מרביצים לאחים, עושים לכם איזה בעיות. אבל ילדים זה הדבר הכי טוב שיש לכם בעולם, תאמינו לי. אבל תקשיבו, אם ילדים צופים בזה, אני שמח מאוד שאתם צופים אנשים, ילדים, ילדות, לא משנה מי אתם, אבל אתם עדיין אנשים. אני שמח שאתם צופים בסרט הזה, זה גם לגדולים וגם לקטנים. אני קוראים לי צגזב. כמו שאתם צופים בסרט, כתוב גם. אני עושה הרבה בעיות בבית ספר, וזה מאוד לא משמח את אמא שלי. אמא שלי עובדת הרבה בשבילי ובשביל לשמח אותי. קוראים לה, אני לא יכול להגיד לכם, אבל היא עובדת הרבה מאוד בשבילי, וזה בשבילי רק לטובתי. זה לא רע בשבילי, זה ממש טוב בשבילי. ואני לא עושה לה טובה. במקום לעשות לה טובה, אני רק עושה לה רעה. אני רוצה גם להוריד את העצב מהפנים של אמא שלי. אני רוצה שתהיה שמחה תמיד עליי, תחייך עליי. כמו אמא כל רגילה. אני רוצה לעשות הכל בשביל לשמח את אמא שלי ולהוריד את העצב מהפנים שלה ולעשות לה שמח. אני יודע שלפעמים הילדים שלכם עושים לכם בעיות ואחים. נכון, אני יודע, זה קשה להתעלם. כמו, תזכרו איך שאתם הייתם קטנים. הייתם כמו הילדים בדיוק, עושים בעיות להורים וגם אתם אותו דבר. אבל אני רוצה להגיד שהילדים לפעמים עושים לכם בעיות. ביי, תודה שצפיתם בסרט ותעשו קצת לייקים.